אוקיי, אז הנושא שלנו הערב היא החיים בצל הפרעת אישיות גבולית, עמידות במצוקה. זה השמיני בסדרת הרצאות על החיים בצל הפרעת אישיות גבולית, ובהחלט כל הרצאה והרצאה בפני עצמה למדנו מיומנות מסוים, והתמקדנו בשאלות מסוימות. מה זה עמידות במצוקה? זה הארגון שלנו כפי שאתם רואים, כן? אם יש מישהו שמעוניין להיות בקשר, אז יש פה את האימייל וגם את המספר טלפון. כשאנו מדברים על עמידות במצוקה, אנו צריכים להתייחס, בוודאי בארגון שמתמקד בעניין של בני משפחה, בשאלה של מי המצוקה. אז בעצם יש שתי אנשים פה שנמצאים במערכת יחסים הדדית, ששניהם נמצאים במצוקה. יש הבן אדם שיש לו הפרעת אישיות גבולית, המתמודד, כן? וכפי שמרשל לינהן כתבה, ובטח רובכם מכירים את הציטוט הזה, כן? אנשים עם הפרעת אישיות גבולית, יש להם כאין קריאה בדרגה שלישית, בעצם אין להם אור אמוציונלי, וכל כל רוח שנוגע באור שלהם, כן, זה כבר גורם להם המון סבל, כן, וכאב. ואני חושב שהתמונה הזאת שלא נכתבה לזה, אבל ברור שזה בדיוק איך שהם חשים לפעמים, לא תמיד, אבל בהמון מקרים הם פשוט נמצאים במצב שהכל בלול בתוכם, תחת התקפה של החושים, הביקורת העצמי, השנאה העצמית, הדרישות, ופשוט אין מה לעשות חוץ מלהיות לא מבוצעת, ולהיות ככה. ומצד שני, וזה בדיוק, זה אני חושב, המפל מים הזה, ככה הם מרגישים. פשוט יש מפל מים, יש כל מיני רגשות, ורואים פה כל מיני, כן, כאילו נהרות שונות שנופלות פה מלמעלה, נדמה לי שזה ניאגרה, מי שהיה שמה, והמים פשוט זורמים, נופלים, מתערבבים, כן, יש פה ערפול של הרגשות גם כן, הכל מתערבב ביחד, גם שמחה, גם עצב, גם כעס, גם אי ידיעה, גם שנאה עצמית, הכל פשוט ביחד, והם פשוט נמצאים תחת עומס בלתי יאומן. אם תחשבו על הבן אדם, ויש תמונות שזה בני אדם שנכנסו לאיזושהי מין, כן, חבית או משהו, וקפצו, לא קפצו, אבל כן, נסחפו לתוך המפל הזה, רובם לא חיו, ובעצם זה משום שהלחץ היא ממש, כן, בלתי אפשרי. אז זה הבני משפחה שלנו. מצד שני יש אנחנו בני המשפחה, ובני המשפחה גם כן נמצאים במצוקה, ואל לנו, כן, לשכוח את זה, כן, אנחנו נשארים פה בצד, רואים את מה שקורה ליקרים שלנו, האהובים שלנו, האנשים הכל כך מלאי חיים, ובהמון מקרים גם כן יש להם המון יכולות מדהימות, וכישרונות מיוחדות, וכל מה שקורה זה מה שאנחנו רואים פה, ואנו עומדים בצד ורואים, וקשה מאוד לראות את זה, וזה מכניס אותנו לפניקה, לאיביסות, לרגע שאנחנו עוד מעט גם כן נסחפים לתוך המערבולת הזה, ולעמוד שם זה לא דבר פשוט אפילו. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות, כן? אז בעצם כשאנו מתמודדים עם בן אדם עם הפרעת אישיות גבולית, או אם אנו מתמודדים עם כל בן אדם שלא מבוסת, כן? כולל בן אדם נורמטיבי לגמרי, כן?
אם אנו יכולים לפתור את הבעיה, כן? אם אנו יכולים לשתף פעולה איתו ולהגיע למסקנה, אולי לבנות גדר, כן? לקנות משקפיים, לשים כובע, כן? כל הדברים שאנו דורשים כדי לייעל את המצב, לשפר את המצב, מצוין, כן? זה מה שאנחנו רוצים. כפי שרוני אמרה לפני כן, כן? מה שאנחנו רוצים, כפי שראינו בכנסת היום, היא, כן? לשפר את המצב, לפתור את הבעיה. ובמידה שאפשר מדהים, כן? זה הדבר הכי נדרש. ואם אנו לא יכולים לשנות את המצב, לפחות כדי לצאת מהכאב שלנו, אז אפשר לשנות את איך שאנו מרגישים כלפי המצב, כן? האם אנו מסוגלים להיות יותר אובייקטיבי ולעמוד מהצד, עם גדר שמה, האם אפשר לקחת משקפת ולהסתכל ולראות מה קורה, במקום שכל המים משפריצים עלינו וגורמים גם לנו להיסחף. אז אם ניתן לעשות את זה, אז זה ממש מדהים, גם כן לשנות את הרגש שלנו, אבל אם אנחנו נמצאים במצב הזה, ואנחנו לא מסוגלים לפתור את הבעיה, ואנחנו לא מסוגלים לעמוד במצוקה הזאת שאנחנו חשים, כן? ואנחנו לא יכולים לפתור את איך שאנו מרגישים כלפי המצב. אם מישהו מדבר, נא לשים את עצמו, לשתק את עצמו, כן? במיוחד כי אנחנו מחליטים. אז מה שאנו רואים פה, היא בני אדם שלומדים דרך שלישי לטפל במצב. לא לפתור, לא לשנות את הגישה, לא להיות אומללים, אלא מה? לעשות את המיומנות, לקיים את המיומנות של עמידות במצוקה. ומה זה? עמידות במצוקה היא למנוע התנהגות שעלול לדרדר את המצב ברגעי משבר של האדם במצוקה, בין אם זה מתמודד או בין אם זה הבן משפחה, כן? זאת אומרת, כשהספינה טובעת ואנו קופצים מהספינה לתוך המים ומחזיקים את הכריות, כן, כדי לצוף איתם, אז אנחנו לא משתוללים פה, אנו לא מאבדים אנרגיה על זה שאנו צועקים או משהו כזה, אנו לא מאבדים אנרגיה על זה שאנחנו מחפשים עוד אונייה אולי במרחק או משהו כזה, אנו פשוט מודים שזה מצב קשה, ואנו לא רוצים לדרדר את המצב למצב הרבה יותר גרוע, כן? אם מישהו כן, נכנס לפניקה ומאבד את המצוף פה, אז זה הרבה יותר גרוע, כן? אם הוא רואה סירה ומתחיל כן, לנסות שישימו לב אליו, והוא יאבד המון כוחות, אף על פי שהם מאוד רחוקים ממנו, אז זה לא עושה שום דבר, כן? אז העניין היא שכשאתה נמצא במצוקה, אתה כן, לא מסוגל לפתור את הבעיה כרגע, אז עליך או אפשר כן, לבחור בעמידות במצוקה, כן? כדי לא לדרדר את המצב. וזהו, אם תוכלו לשים את התמונה הזו בראש שלכם, כן? לצוף ולחכות לסירת ההצלה הבאה, כן? ומה איננו המטרות של המיומנות? וזה מאוד חשוב לזכור, כי לפעמים אנשים שומעים הרצאה כזאת ואומרים, אבל לא פתרנו את הבעיה, נכון? לא פתרנו את הבעיה, בהחלט לא, כן? כי זה לא המטרה של אותו מיומנות. יש מיומנות אחרת שקוראים לזה לפתור בעיה, כן? אז המטרה איננה לפתור את הבעיה של האדם במצוקה, לא שלנו, כצופים, ולא של הבן משפחה שנמצא בתוך המערבולת שלו. המטרה איננה לגרום לאדם במצוקה להרגיש יותר טוב. זה לא המטרה. אנחנו לא מנסים לתת לו להרגיש יותר טוב. אם בטעות זה יקרה, מצוין, אבל זה לא המטרה.
לאפשר לבן אדם במצוקה הימנעות מהחיים או מבית ספר. לפעמים אנשים לועגים על DBT ואומרים, תעשה עמידות במצוקה, תישאר במיטה או משהו כזה, כן, ותימנע מהחיים. לא, זה לא הרעיון. הרעיון של עמידות במצוקה היא שבאותו רגע של משבר, יש טכניקות מסוימות שאפשר ליישם אותן כדי, ורק כדי לא לדרדר את המצב. לתת לאדם במצוקה משהו לעשות, ועוד פעם, המטרה איננו לתת לאדם במצוקה משהו לעשות, זה לא שהוא צריך משהו לעשות, כן? הוא צריך לעשות משהו ברגע הזה כדי לעבור את המשבר בלי לדרדר אותה, כן? בין אם זה אנחנו כהורים או בני משפחה, שאנו עומדים בצד, אם אנו מתחילים לצעוק אל תעשה את זה, כן? אז רובכם כבר חוו את זה, שזה לא עובד כל כך טוב, וזה כמו לשפוך שמן על המדורה, כן? אז בהחלט זה לא עוזר. אם זה אנחנו, אז אנו צריכים, או עדיף בשבילנו, אם אנו רוצים לא לדרדר את המצב, להשתמש עם הכלי הזה של עמידות במצוקה, כן? כדי לא לדרדר את המצב, וכמו כן, אם בני המשפחה שלנו מסוגלים להשתמש עם אותו כלי, אז זה גם, כן, מדהים, כי הם יכולים לעבור את המשבר מבלי לדרדר את המצב. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נכנסים לטכניקות, כן, שזה הסיבה שבאתם, כן, התיאוריה היא התיאוריה, אבל העיקר לפעמים היא הטכניקות, מה עושים, כן. אז באנגלית, מה שלינהן חיברה ראשי תיבות, accepts, כלומר לקבל, או לקבל ברבים, כן, ויש לה, כן, מספר דברים שאפשר לעשות, activities, contributing, comparisons, emotions, push away, thoughts and sensations, ועוד פעם, הטכניקות האלו מיועדות לנהל את הרגשות, עד שאתה מסוגל למצוא פתרון, או עד שעובר הזעם, כן, מה שלא יקרה, כן. לפעמים אם אתה עומד במצוקה, אז אחר כך, טוב, כבר שכחת מה שהיה כל כך בעייתי, ולפעמים לא, כן. אם זה עבר, אז מצוין, כן? ואם לא, אז בסדר גמור, כי זה לא היה המטרה פה. המטרה היה לא לדרדר את המצב באותו רגע. אז מה אתה יכול לעשות כדי לא לדרדר את המצב? אז בוא ניקח דוגמה, כן? היית בטיפול, או בוא ניקח דוגמה של בן משפחה, כן? אתה נמצא בבית, ואתה נכנס לחדר של הילד שלך, ואתה מוצא שם, כן, 3 סכינים ושקית מריחואנה, ואתה פשוט יוצא מדעתך. מה הוא עומד לעשות? הוא משתמש עם סמים, זה לא חוקי, זה לא בריא, ובבית שלי, וסכינים, הוא רוצה לפגוע בעצמו, זה נראה די מסוכן, אולי הוא כבר עשה את זה, רואים שיש פה 3 סכינים, יש מקום לרביעי, זה לא נמצא, מה קורה? כן? אתה נכנס למצב של לחץ אדירה, אתה במצוקה, כן? אז עוד פעם, אם אתה מסוגל לפתור את הבעיה, כן? אם יש לך את הטלפון שלו, ואתה יכול להתקשר אליו ולברר, כן, להיות סקרן, מה קורה אצלך? והוא אומר, כן, אני אצל חבר, כן, מה אתם עושים? טוב, אנחנו חוטאים, כן, את השמות שלנו על עצים. אוקיי, אז אתה מבין למה שיש לו את הסכין, ואתה יודע איפה הוא נמצא, והכל בסדר, כן? אז אם אתה יכול לפתור את הבעיה, זה מצוין, כן? ואם אתה יכול לשנות את ההרגשה שלך כלפי המצב, זה גם מצוין. אם אתה יכול להגיד לעצמך, אולי כן רק היו 3 סכינים, ואולי הוא רק מחזיק את זה עבור חבר, ואתה יכול להניח כל מיני הנחות, וטוב, לפחות הוא מנסה לעזור לעצמו עם המריחואנה, ולא פשוט כן פוגע בעצמו. אולי זה ישנה טיפה את הרגשות שלך, אבל עוד פעם, אם אתה לא מסוגל, ואתה עדיין אומלל ובמצוקה, מה תוכל לעשות כשאתה מחכה שם בבית ואתה מנסה לא לדרדר את המצב? אז אתה יכול להתעסק בפעילות, כן? לקרוא ספר, להכין מיץ,
כל דבר שיותר מסובך, יותר, כן, תופס אותך, כן? לשחק משחק וידאו, כן, פורטנייט או משהו כזה, כל דבר שמעסיק אותך, אז אתה ממוקד בעשייה, ואתה לא מדרדר את המצב, אתה פחות חושב על זה, כי אתה, כן, מכניס את הראש שלך למשהו אחר, וגם כן, אתה עוסק במשהו אחר, אז אתה לא עושה משהו, כן, שיהיה בעייתי. עזרה לזולת, זה אחד מהאהובות של מרשה, אתה פשוט יכול, כן, ללכת לשכן, לדפוק על הדלת, טוב השכן, אני רואה שכן, לא חתכת את הדשא שלך מזמן, בוא אני אבוא לעזור לך. וואו, מדהים, כן, אני שמח, ואז אתה עם מישהו אחר, ואתה עושה משהו טוב בשבילו, כפי שכולנו, חלקנו יודעים, כשאתה עושה מעשה טוב למישהו אחר, אתה מרגיש קרבה אליו, ויש הפרשת ההורמון, האנדורפינים, כן, הפרשת ההורמון הזה, וזה מרגיש לך להרגיש יותר טוב בעצם, כן, מבחינה כימית, לא רק שאתה עוזר לו ואתה מחשיב את עצמך ואוהב את עצמך, אז מיכל אני רואה שיש לך יד מורם, אני אקח שאלות בסוף ההרצאה. תודה רבה. משולם, סליחה על ההפרעה, מיכל כתבה ולא רק מיכל, שלא רואים את המשך המצגת, וגם אולי שיש בעיות בשמיעה, עוד מישהו כתב לדעתי? אם אתה רוצה להתייחס לזה? רואים את המצגת עכשיו? אני אצלי רואה, מה קורה אצלי? כן, כן, עכשיו כן. כן, כולם רואים? כן, תודה. אוקיי. תודה רוני, בסדר. אז להמשיך, אז מי שלא ראה, מצטער, אז יש פה accepts, ויש את הפעילות שדיברנו עליה, יש את העזרה לזולת, שיש הפרשת ההורמונים האלו שגורמים לנו להרגיש יותר טוב, כמו לקחת מורפין, להבדיל. אפשר גם כן השוואה למצב קשה יותר, כן? אז זה קצת, לפעמים זה נשמע מתנשא, אבל פה זה לא להתנסות על מישהו אחר שיותר גרוע אצלו, אלא או אתה יכול להגיד, וואי, הילד הזה לא נמצא בבית, ומצאתי את הדברים האלה בחדר שלו, אבל אתה יודע, לפני שבוע הייתי מוצא אותו בחדר שלו מסומם וחותך, ועכשיו אני יודע שהוא נמצא עם חברים בטיול, אז זה המצב יותר טוב עכשיו, אף על פי שזה עדיין בעייתי. אז אפשר להשוות למצבים אחרים בחיים שלך במערכת היחסים הזאת, או אתה יכול לחשוב על כן, המצב אצל אנשים אחרים, בוודאי בקבוצות ההורים של אנשים עם כל מיני הפרעות ומחלות נפש, קל מאוד לחשוב על מישהו שיש לו מצב יותר קשה, ואפילו אם המצב שלנו מאוד מאוד קשה, תאמינו לי, אחרי מספר שנים בעסק, תמיד יש מישהו שלדאבוננו יכול להשוויץ על המצב הקשה שלו. אז זה גם כן יכול פשוט לעזור לך לעבור את המצב ולא לדרדר אותו. יש תיצור רגשות על ידי רגש הפוך. אז זה חלק ממה שאנו קוראים פעולה הפוכה ב-DBT. אם אתה עושה את ההפך ממה שאתה מרגיש, אז זה ממש גורם לך להרגיש אחרת. ובכל אופן זה ודאי גורם לך להכניס את הראש למעשה אחר, ולא להתבוסס בתוך הדיכאון והפחד וכו'. אז אם אתה מרגיש דיכאון, אז אתה יכול לחפש תמונה מצחיקה, סרטון מצחיק, ואם אתה צוחק, אז זה כבר עוד פעם, יש הפרשת הורמונים פה, ויש אם אתה לומד, כן, ממש להתמקד בזה, כן, אתמול בלילה הלכתי לישון ושמתי איזה מוזיקה, והתחלתי לחשוב, וזה מפריע לי, המוזיקה הזאת, אני לא מסוגל להירדם עם המוזיקה, ואז אמרתי לעצמי, לא, אני צריך להתמקד במוזיקה, להתמקד בחוויה הזאת, שאני שומע למוזיקה, ושאני שומע לכל הצלילים, וברגע שממש התמקדתי בזה,
התמקדתי במוזיקה, במקרה שלנו פה סרטון או משהו מצחיק, אז אתה נמצא באותו מקום, אתה נמצא ברגע הנוכחי, והמצוקה קצת נדחק הצידה. וכמובן מה שכתבתי פה, מוזיקה גם כן עלול כן לשנות את ההרגשות שלך, שעוד פעם, העניין שלנו לאו דווקא לשפר, אבל בכל אופן, אם על ידי עמידות במצוקה, אנחנו גם כן משנים את הרגשות מה טוב. יש עוד כלי פה, דחייה, לדחות את הרגש בחוזקה. אז כן, כמובן אנשים תמיד שואלים פה, כן, מה אתה אומר לדחות את הרגש בחוזקה? כל הרעיון בטיפול היא להרגיש את הרגש ולתת לזה, כן, לצאת, וכן, וככה זה יהיה הרבה יותר בריא, כן, לנקות את הפצע, וזה נכון. אבל ברגע הזה, כשמדובר בעמידות במצוקה, לפעמים זה גם כלי. באותו רגע אתה פשוט אומר, אני ממש לא חושב על זה עכשיו, אני לוקח את זה באופן פיזי, אני שם את זה בקופסה, אני נועל את הקופסה, אני שם את זה בארון, אני מפיל על זה המון בגדים, אני סוגר את הארון, נועל את החדר וממשיך עם החיים שלי. והמעשה הזה כן יכול לעבוד בשביל אנשים מסוימים, כן? פשוט לדחוק את זה הצידה לזמן מסוים, כן? וברור שכולנו עשינו את זה, כן, מדי פעם יש מבחן, ויש, כן, חששות, טוב, המבחן, מה שקורה עכשיו, אני דוחה את זה הצידה. ואז לחזור לטיפול בבעיה, אחרי שנרגעים, או עושים משהו אחר, כן. אוקיי. עוד כלי, מחשבות, כן, להעסיק את המוח, כן, כדי להימנע מלהיתקע במחשבות מכאיבות, לעשות פאזלים, לספור מ100 עד 1, כלומר כל דבר שיעסיק את הראש יותר, כפי שאמרנו לגבי פעילויות למעלה, כן, גם כן פה, אם אתה חושב על משהו מסוים, אתה לא יכול להיות בראש להיות חרד לעתיד, או לחשוב על מה שקרה בעבר, אתה פשוט נמצא עכשיו ברגע הנוכחי, והראש שלך גם כן מתחיל לפעול, במקום להיות במצב של רגשות, זה מתחיל להיות במצב של ניתוח אנליטי וחשיבה, ועוד פעם, ככל שזה יותר קשה, זה יותר יתפוס אותך, כן, 100, 99, 98, אז אם זה יותר מדי קל, תעשו את זה בצרפתית, מה שמעצים את העובדה שאתה נמצא פה ברגע, ולא, כן, מדרדר את המצב. אוקיי? ואז גם אפשר להעצים חושים אחרים, כן? ועוד פעם, זה פשוט מסית אותך, כן? זה מסית אותך. מוזיקה, אמבט קצף, ארוחה, להחזיק קרח ביד שהיא מאוד קר, כן? כל עוד שהגוף שלך מועסק בדברים אחרים, אז לא מרגישים את הכאב הזאת. אז עוד פעם, אני לא מציע למישהו להחריב לעצמו כדי שהוא לא ירגיש את הכאב, אבל בעצם זה מה שהמתמודדים עושים לפעמים, כן? הפגיעה העצמית לפעמים היא ניסיון להסיט את הרגש שלהם, את ההתמקדות שלהם בכאב הנפשי, להתמקדות בכאב פיזי, ושהכאב הפיזי אפשר לטפל בו, כן? ואז הם מרגישים יותר בשליטה. וכמובן זה התנהגות ממש מלאדפטיבי, כלומר זה לא הסתגלותי, נכון, זה מסית את המחשבה שלהם לגבי הכאב הנפשי, אבל זה ודאי, כן, זה בא עם חיסרון מסוים שאתה פוגע בעצמך, כן, עם כל הבעייתיות שבא עם זה. אז חשוב ללמוד המון מיומנויות שעובדים בשבילך, ולא להתעקע באחד או שניים, כן, וזה גם כן טיפ מאוד חשוב, כן, מישהו פה יכול להגיד, טוב, אני עושה את זה, או אני עושה את זה, או אני עושה את זה, שניים אלה עובדים בשבילי, אני לא צריך יותר. אז תלמד את כולם, כן, תנסה את כולם,
אולי אחד יותר חזק אצלך, אולי אחד פחות חזק אצלך, וודאי גם כן כל אחד רק עובד לזמן מה, ואז זה נשחק. אז חשוב ללמוד ולנסות ביותר מאחד, וזה הסיבה שיש יותר מאחד, כן? הייתי יכול לעמוד פה ולתת לכם שתי טכניקות ולעזוב, כן? אבל זה לא העניין, צריכים המון טכניקות, כי מה שעובד בשביל אחד לא עובד בשביל שני, וגם כן מה שעובד בשבילך עכשיו אולי לא יעבוד אחר כך. יש עוד מיומנויות, וההרצאה הזה ממש גדוש באפשרויות פעולה, כן? אז יש את ה-improve, שזה imagery, meaning, prayer, relaxation, one thing in the moment, vacation and encouragement. מה זאת אומרת? אז עוד פעם, ניסיון לא לדדר את המצב על ידי שאתה מכניס את עצמך למקום אחר. אז אתה יכול להשתמש עם הדמיון שלך, לדמות הצלחה במשימה, כן? daydream כמו שאומרים, כן? ואם אתה נמצא בחלום הזאת, אז אתה לא, כן, לא נמצא במצב האקוטי של מצוקה שאתה נמצא פה. או אתה יכול לדמיין מקום בטוח, כן? יש, כן, דמיון מודרך, כן? לשבת שם, לשים קצת מוזיקה, וכן, לעשות דמיון מודרך לעצמך, שאתה מגיע כן, לחוף, חוף מובטח, ונהנה שם מהשמש ומהירח, וכל הדברים האלו, וזה יכול להרגיע, כן? אז דמיון מודרך זה דרך אחד, כן? גם אפשר מציאת משמעות בסבל, כן? אז זה כבר דבר חדש שלא שמענו עליו, כן? אם אני אומר לעצמי, כן, טוב, אני סובל עכשיו, אבל זה בונה את עצמי, כן? זה תלוי עוד פעם עד כמה המצוקה שלנו, כן? יש מקרים שבכלל לא אי אפשר אפילו להגיד את זה, אבל לפעמים כן, אפשר לעשות לימונדה מלימונים, וזה גם כן מאפשר לנו להתרחק ממצב שאנו מדרדרים את המצב. אם אנו אומרים, וואי, זה מפחיד שמצאתי את זה בחדר שלו, וואי, אני כל כך אוהב את הילדים הקטנים שלי, הם כל כך חמודים, אני אלך להיות איתם, כי הם לא עוסקים בדברים האלו. אז אם זה מחזק את הקשר עם האחים והאחיות הקטנים, הצעירים, הצעירות, אז זה בהחלט, אולי זה כן, קצת לימונדה מכל העניין, כן? אם הגעת לקורס הערב ולמדת עמידות במצוקה כדי לעמוד במצוקה עם הבן משפחה המתמודד, או אולי להעביר לו את האינפורמציה הזאת, כן? אז גם הרווחת את זה לכל מיני דברים אחרים, גם בעבודה כשכן הבוס צועק עליך, אז גם כן אפשר להשתמש עם אותם דברים. מה שמכניסה את תפילה, כן? לשים את עצמך בידי כוח על, או לסמוך על הקול של המוח החכם שלך, כלומר, יש בתוכך איזה קול פנימי, שהיא כן יודעת מה שיש לעשות, שהיא כן יציבה, ואתה יכול להתפלל, אם זה כוח עליון, או כן הקדוש ברוך הוא, מצוין, יש תפילה כן קלאסית שיש לנו, או אתה יכול פשוט לסמוך, להתפלל לחוכמה שלך, שיבוא, ועוד פעם, זה ההתמקדות בזה, במקום משהו אחר. יש פעילות מרגיע, לא רק פעילות, כפי שראינו באקספטס, אבל פעילות שדווקא מרגיע, יוגה, הרפיית שרירים, מסאז', אמבטיית קצב. להתמקד... סליחה, כותבים לך פה בצ'אט שהכתב לא קריא. הכתב לא קריא? כן. לכולם? אם אנשים יוכלו להגיב, זה יהיה טוב. כי זה... אצלי אין שום בעיה, כתב מצוין. זה בעיה כנראה אצל מי שכתב. אוקיי, בסדר. אוקיי, אז יש פעילות מרגיע, שעוד פעם, זה גם עוזר לך לא לדרדר את המצב, ופה גם כן יש שינוי רגשות מסוימות, כן?
להתמקד ברגע הנוכחי, בזמן הליכה, אכילה, שתייה וכדומה. אז פה דיברנו בכלל, בכל הפעילות שדיברנו זה להתמקד, אבל פה יש תרגילי קשיבות שהם ממש להתמקד, ללכת ולהרגיש כל צעד, ולהרגיש את הקרקע מתחת לרגליים שלך, ולהרגיש את הזיעה על הראש שלך, ולהרגיש את הרוח בפנים שלך, ממש להיות באותו רגע. וכמובן מי שהתנסה בקשיבות, אז בטח עשו את התרגיל הזה עם אכילת צימוק או שוקולד, שעוד פעם כל כולך נמצא באותו רגע נוכח, וזה מאפשר לך לא להיות במקום הזה של המצוקה, לעבור את שעת המשבר, ואז כן, אולי אתה מרגיש יותר טוב, מצוין, ואם לא, אתה חוזר לאותו מצב, אבל נקווה שעכשיו יש לך כלים לשנות את זה. חופשה קצרה מהחיים, כן, כשאמרנו חופשה זה לא, כן, לטוס לאמריקה לשבועיים, אף על פי שזה גם עוזר, אבל אם זה בשעת משבר, אז מדובר פה, אני מכבה את הפלאפון שלי, אני פשוט מוצף, אני לא מסוגל יותר, אני צריך לעשות מעשה שיאפשר לי לעבור את הרגע, וזה לכבות את הפלאפון, או ללכת לבית קפה, או לקרוא ספר אהוב, משהו שפשוט מוציא אותי מהדרמות. עידוד עצמי, כן, אז זה בא מכן פסיכולוגיה חיובית, כן, אפשר לחזור על כל מיני מנטרות, אני יכול להתגבר על זה, אני יכול להתגבר על זה, אני יכול להתגבר על זה. כשהייתי קטן, האמא שלי הייתה קוראת את הספר הרכבת הקטנה שהייתה מסוגלת, The Little Train That Could, והוא חשב שהוא לא מסוגל למשוך את כל הרכבות אחריו, ומסתבר שהוא כן יכול, וכל הספר שם זה אני יכול להתגבר, והוא ממש מצליח. אז באמת זה נשמע קצת טיפשי, אבל אמירות כאלו כן מעודדות. אפשר להגיד, זה לא ימשיך לנצח, כן? זה לא ימשיך לנצח. אני יודע שזה קשה, זה לא ימשיך לנצח, זה לא ימשיך לנצח, זה לא ימשיך לנצח, כן? אני עושה את כמיטב יכולתי, אני עושה את כמיטב יכולתי, אני עושה את כמיטב יכולתי, וזה אמת, כן? ואם אני יכול להגיד את זה, כן? 50 פעמים, זה מתחיל, אני מקווה, להיכנס לתוך הראש שלי. אז שאלה שלא נענה עליה עכשיו מבחינת הזמן, אבל האם השתמשת בכלים או השתמשת בכלים אלו בשבוע שעבר? אם כן, תשמעי שני דוגמאות לכל אחת. תארי את המצב ותפרטי את הכלי שהשתמשת בו, כן? אז באמת שווה לחשוב על ה-accepts וה-improve, האם יש משהו שעשיתי באופן טבעי, כן, מבלי ששמעתי את ההרצאה של משולם, כבר השתמשתי עם הכלי הזה, ומה היה המצב? אם זה עבד, ופשוט ככה אנו מסגלים לעצמנו את הטכניקות שעוזרים, כן? אם שמעתם את ההרצאות של פטרישה דיגן על החלמה, אז היא אומרת שהבן אדם במצוקה בעצמו, צריך לסגל לעצמו דרכים להחלים. אז פה גם כן, אנו מסגלים לעצמנו דרכים לא להחלים, אבל לא לדרדר את המצב, לקחת חופשה מזה, או להתמקד במשהו אחר וכו'. עוד אפשרויות עמידות במצוקה, הרגעה עצמית, כן? אז בדברים אחרים לאו דווקא עסקנו בהרגעה עצמית, יותר בפעילות מסוימת, או עשייה מסוימת, או חשיבה מסוימת, פה אנו ממש מתמקדים בחושים, אז יש 6 חושים, מי שלא ידע, יש 6 לא 5, יש גם כן תנועה, אז וחשוב כפי שכתוב פה, לתכנן מספר אופציות לשימוש ברגע המשבר, ולתרגל את הכלי עם קשיבות ממוקדת, כן? קשיבות ממוקדת זה מה שדיברתי עליה לאורך כל ההרצאה, פשוט ממש להיות באותו רגע, כן? מי שמתפלל, כן, הוא או עוסק או אולי מנגן בכלי,
או עוסק במחול, כן, כבר יודע מה זה להיות באותו רגע, אפילו כן לשחק כדורסל ואתה נמצא בשוונג, אז זה להכניס את עצמך לאותו רגע, פשוט להיות שמה ולא לחשוב על העתיד או על העבר, ופה לתכנן דברים שאתה טועם שמשנים את זה, או דברים שאתה אוהב להרגיש, כן? או להריח, או לשמוע, מוזיקה כמובן, או תמונות וכדומה, כן? ולהכין אופציות, כן? שהכל יהיה מוכן, לא פתאום, מה אני אעשה? לא, יש לי אופציות. יש עוד כלי, שזה טבלת בעד ונגד, כן? וכולנו אני מניח מכירים את זה, כן? אם אתה רוצה לעשות משהו, ואתה לא בטוח שכדאי לעשות את זה, אז אתה מתחיל לחבר רשימה של בעד ונגד, כן? אם אני אעשה את זה, זה יהיה טוב, אם אני לא אעשה את זה, זה יהיה, ואם אני אעשה את זה, זה לא יהיה טוב. פה יש משהו חשוב, שזה לא רק אם אני אעשה, זה יהיה טוב, או זה לא יהיה טוב, אבל גם יש, אם אני לא אעשה, זה יהיה טוב, וזה לא יהיה טוב. וזה קצת מסבך את העניינים, וגם כן זה מושך אותנו לחשיבה. אז פה הדוגמה היא דוגמה של פגיעה עצמית, מתמודד חושב, אני מרגיש ממש מוצף, אני מרגיש ממש רע, אני צריך לפגוע בעצמי, אני צריך לחתוך. הוא מביא את הכלי, את הסכין, ואז הוא זוכר שב-DBT הוא למד, רגע, אני צריך לעשות טבלת בעד ונגד לפני שאני עושה את זה. אולי זה לא שווה. אז פה זה באנגלית, אני אתרגם את זה. אז הוא אומר, אם אני אעשה את זה, אני ארגיש איזושהי חוויה של שחרור, אני אעשה את מה שאני רוצה, אף אחד לא יגיד לי מה שהוא רוצה, ואני גם אראה לעצמי עד כמה אני מרגיש כן רע. אוקיי, זה הדברים הטובים שיוצאים מזה, אבל מה הדברים הרעים שיוצאים מזה? זה כואב, כן? אני לא רוצה את הכאב, אני דווקא בורח מהכאב, אז למה שאני אכאב לעצמי? יהיו עוד צלקות, אני אצטרך לדבר על זה עם המטפל שלי, או לשקר לו, שזה מסבך אותי, אני אצטרך לעשות שרשרת התנהגותית, כלומר, אם המטפל יושבים שם ובוחנים, מה קרה, ולמה עשית את זה וכו', ועוברים תהליך של הבנה יותר מעמיקה, שזה לא כל כך נעים, אולי אנשים יכעסו עליי, או יתאכזבו בי, או ידאגו, ועכשיו אני גם כן צריך להלביש שבועים ארוכים באמצע הקיץ, אז זה גם לא נעים. אז אם אני אעשה את זה, יש דברים בעד, ויש דברים בנגד. ומה אם אני לא אעשה את זה? כן? עוד דרגה של חשיבה, אם אני לא אעשה את זה, לא אצטרך לנקות את הדם, כן? או את הפצע, לא יהיה קשה לי לדבר עם אנשים, לא ברור לי מה זה, לא אצטרך לכבות את הפצעים, לא יכאב לי, ואני אמשיך עם ההחלמה שלי, אני לא כאילו אקח פסיעה אחורה, או צעד אחורה, אז שאני פוגע בעצמי, שכבר הסכמנו שזה מה זה התנהגות שלילית. ואם אני לא אעשה את זה, מה הבעיה? אז לא, כן, אשתחרר, לא ארגיש את השחרור הזה, לא יהיה לי החוויה ההנאה של לעשות משהו רע, כן? אולי אני מרגיש שאני רעיל וטוקסי, אז לכן לעשות דבר רע זה מדהים, וגם כן, טוב, כואב לי בכל אופן, אז לפחות ככה יהיה לי משהו עבור זה, יהיה לי איזושהי צלקת, או משהו שמראה כמה אני כואב. אז בעצם כפי שאולי שמתם לב פה, זה לא בדיוק כמו הבעד ונגד המסורתי, של אם אני אעשה X, כן, אם אני אדבר עם הבוס לקדם משכורת מצד אחד, כן, אולי אני אקבל כן העלה במשכורת, ב' אני אעמוד על הערכים שלי, ואם אני אעשה את זה, אולי יפטר אותי, ואולי יצעק עליי, כן?
אז זה בדרך כלל ככה בונים את הרשימות האלו, אבל פה אנחנו גם מדברים על הצעד השני, אם אני לא אעשה את זה, אם אני לא אכנס לאותו חדר עם הבוס ובקש ממנו העלאת משכורת, מה אקבל ומה כן אפסיד. וכל העיסוק הזה היא בעצם מדהים, כי זה א' ממש מחייב אותנו לחשוב, ותחשוב, אם אתה כמי שלמד DBT יושב פה ועוסק 5 דקות בזה, עד שתסיים עם זה, אולי לא, אפילו לא תזכור שרציתי לחתוך בעצמך, כן? לפגוע בעצמך. בוודאי גם כן אפשר שהמשבר עבר, כן? וזה גם כן מדובר פה בעמידות במצוקה, בהרבה מקרים, הרעיון היא לא לדרדר, כלומר, אם המשבר עובר, ואנחנו לא מדרדרים את זה, מדהים. ואפילו אם המשבר לא עבר, ולא הידרדרנו, ואנו עדיין קשה לנו, בסדר, אז אולי נשתמש עם עוד כלים, כן? וודאי לא הפסדנו שום דבר. אוקיי. יש עוד, ואני חושב שזה האחרון, מהמיומנויות של עמידות במצוקה, שנדבר עליה היום, זה לשנות את הכימיה בגוף, באופן מלאכותי ומהירה. וזה, הזכרתי כבר את העניין של האנדורפינים, כן, שאפשר לגרום לנו להפריש אנדורפינים, או אפשר לגרום לעצמנו להפריש אוקסיטוסין, שמרגישים קרבה לאנשים אחרים, וכדומה. פה מה שלנהן בעצם אמרה לעצמה, כשהיא יצרה DBT, וואי, יש לי בעיה. יש אנשים מאוד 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 לא מבוסתים, ואי אפשר אפילו לדבר איתם. אז מה אני עושה, כן? אי אפשר להגיד לו תקרא ספר, אי אפשר להגיד לו תראה סרט, אי אפשר להגיד לו, כן, תקפוץ על אולי טרמפולינה זה לא רע, אבל כן, תלך בחוץ, כן, תלך לטייל. הם יותר מדי לא מבוסתים, אז צריכים להוריד את המתח הזה, את האי-ויסות הזה, ממש באופן מלאכותי, וממש באופן מהיר שאפשר. אז יש פה ראשי תיבות של טיפ, יש 4 כלים, טמפרטורה, שזה ה-T, כן, דרגות חום, intense exercise, התאמנות אינטנסיבית, נשימה בקצב קבוע, והרפיית שרירים בעזרת קיבוץ, ואז הרפיה. 4 דברים האלו פועלים על המערכת הפרסימפטית של הגוף, ופשוט מפעילים את המכניקה של הגוף, כדי שיהיה ירידה באי-ויסות רגשית. כן? יהיה ירידה בקצב הלב, יהיה ירידה בפעימות הלב, יהיה הרפיית השרירים, הכל יקרה באופן טבעי, אבל אנחנו גורמים לזה. כן? בדיוק כפי שאנחנו גורמים אם אתה עומד מאחורי הדלת, וכשמישהי נכנסת, כן, אתה אומר בו, כן, ואתה גורם לחרדה, והפרשת הורמונים, ופעימות לב, כן, עולות וכו' וכו', בדיוק אפשר לעשות הפוך גם כן. אוקיי, אז נפרט לגבי השימוש בטמפרטורה, שהיא ממש דבר מדהים, שאני אפילו יכול לספר סיפור על זה, כשהבת שלי הייתה במקום שיש המון שלג, כן, היא הלכה ברחוב עם אשתי, ופתאום היא קפצה לתוך השלג, ואשתי חשבה שהיא השתגעה, והיא אמרה, לא, אני משתמש עם הטיפ, כן, אני מכניס את הגוף שלי לתוך המקום עם קור, כן, ממש מחריד, וזה מאפשר לי להוריד את האי-ויסות שלי, וזה באמת נכון. אז השימוש בטמפרטורה כשאין לך ערימת שלג לקפוץ לתוכו, או, כן, או אגם מים ממש קרים, כן, אפשר לעשות את זה בבית, כן, הורדת טמפרטורת הגוף מסייעת לנו להתקרר פיזית ורגשית. ניתן לשטוף את הפנים במים קרים,
להחזיק קוביית קרח, ולתת לרוח לקרר אותנו. וכמובן הכי מוצלח יהיה התיאור של האייסטייב. מה זה אייסטייב? כן? כאילו לצלול לתוך הקרח. כיתוב בעייתי. להכניס את הפנים... כיתוב לא ברור. סליחה? נא לשתק את עצמך. אם יש שאלות, אשמח לקבל אותם. להכניס את הפנים לקערה מלאה במי קרח, ל3 או 5 שניות, בהתאם לסיבולת כמובן, ולחזור לפעולה מספר פעמים. אז אתה פשוט הולך למקרר, לוקח קערה גדולה, ממלא אותו מים והכי הרבה קרח שאפשר, כדי שיהיה ממש קר, וכשמי הקרח נוגעים בעצב הווגוס, שזה עצב באזור שמתחת לעין, התגובה האוטומטית שמעורר העצב היא הורדת לחץ הדם וקצב הלב, היא תגובה הישרדותית של הגוף, ושם הפעולה נגזר מתגובה אוטומטית של צוללנים במים קרים, שמטרתה להגדיל סיכוי ההישרדות. אז מיומנות זו היא דוגמה טובה לחיפוש, כלומר של לנהל, לאיתור טכניקות עזרה למטופלות שלה. מי שמדבר, אמרה לשתק את עצמך. אז מה שמאוד חשוב להזכיר פה היא שמרשל לינהן כשהיא יצרה DBT, היא חיפשה טכניקות, פשוט שיעבדו. לא רק טכניקות בעמידות במצוקה, טכניקות בתחומים אחרים, אבל לענייננו הערב היא פשוט חיפשה טכניקות בכל מקום אפשרי שיעזרו למטופלות שלה, במקרה הזה לעמוד במצוקה. והיא מצאה שתגובת הווגוס אינה רצונית ומפחיתה בכל מקרה את תגובת הגוף למתח וחרדה, ולכן עוזרת גם לוויסות הרגשי. ולכן היא הוסיפה את זה לארגז הכלים של ה-DBT. אז מי ששם את הפנים שלו במי קרח, אני יכול להבטיח לו, תשים את זה ל3-5 שניות, מה שאפשר, תוציא, תכניס עוד פעם 3-5 שניות, תוציא, עוד פעם 3-5 שניות, קצב הלב שלכם ירד. אתם לא יכולים, כן? וכשהבת שלי חזרה בבית החולים פעם, היא ראתה שאני בחרדה, שאני פוחד, כן, אולי משהו יקרה, כן, כמו הבן אדם שעומדים על יד המפל מים בתחילת ההצגה שלנו הערב, כן, והיא אמרה לי, אבא, החרדה שלך גורם לי להרגיש לא נוח, גורם לי להתחיל להיכנס לחרדה. אז נא לעשות, כן, אייסטייב, והיא הוציאה את הקרח ואת המים, והיא הכריחה אותי לעשות את זה, וזה עובד, כן? בין שאתה רוצה, בין שאתה לא רוצה, זה עובד, זה לא פעולה רצונית. רק צריכים להיזהר שזה לא מיועד לאנשים עם מחלות לב, כי זה יכול להיות מסוכן עבורם, כן? אז רק צריכים להדגיש את זה. אוקיי, אז זה טמפרטורה, גם כן אפשר להתעסק בהתאמנות אינטנסיבית, סליחה, מישהו צריך לשתק את עצמו. גם כן יש התאמנות אינטנסיבית, כן? אם אתה מתאמן באופן ממש אינטנסיבי, עוצמתי, 10-15 דקות, זה גם יוריד את הלחץ בתוך הגוף. אם אתה נושם בקצב קבוע, כן? יכול להיות 4-4, נשימה ל4, עצירה ל4, נשיפה ל4, עצירה ל4, קוראים לזה נשימות הקופסה, כי זה 4-4-4-4, או אפשר לנשום 4, ואז לשאוף 6, וזה מרגיע את מערכת הגוף שלכם, כי ה4-6 הזה אומר לגוף שלכם, אל תדאג, יש לך אוויר נוסף, אתה יכול להוציא יותר ממה שאתה מכניס, וזה פשוט מוריד את לחץ הדם, קצב הלב וכו'. וכמובן, האחרון חביב, הרפיית שרירים בעזרת קיבוץ ואז הרפיה, ופה
זה דבר שאולי חוויתם ביוגה או משהו כזה, כן, מתחילים עם הראש, מגיעים עד כפות הרגליים, ופשוט או הפוך, ומחבצים כל שריר ומרפים, מחבצים ומרפים, ועוד פעם התהליך הזה של ההרפאיה והקיבוץ, או קיבוץ וההרפאיה, ממש נותן לגוף שלכם להירגע. אוקיי, אז בעצם למדנו היום accepts, למדנו improve, למדנו pros and cons, ולמדנו tip, כן? זה הכל, או הרגעה עצמית, כן? גם למדנו 5 חושים או 6 חושים של הרגעה עצמית. וכל הכלים האלו הם כלים שבעצם מיועדים לעזור לעצמך או לבן המשפחה, כן? בשעת המשבר, בשעת האי-ויסות, כן, המסיבית, לא לדרדר את המצב. לפעמים זה גם משנה את הרגש, זה טוב, אבל לפחות זה עוזר לא לדרדר את המצב, עד שסירת ההצלה יגיע, כפי שראיתם בתמונה בהתחלה, כן? אל תבזבז את האנרגיה על עשיית דברים בעייתיים, כן, אל תעשה משהו שידרדר את המצב, אלא מה? תחכה לסירת ההצלה, כן? וזה על ידי עמידות במצוקה, כן? כל הכלים שדיברנו עליהם. אז איך נוכל לעזור לעצמנו? נוכל ממש לבנות ארגז כלים שיושב בפינה של הבית, שנוכל להשתמש איתו כשזה קורה. בין אם זה בעל ואישה, וכשהבעל נכנס וכן לא במצב רוח טוב, והאישה כן בורחת, אני לא מדבר כן על משהו כן אלים, אבל לא נעים. אז אם יש לך קופסה, שאתה יכול ללכת לקופסה, ויש שם דברים שיעזרו לך, כן, לעבור את המצב הקשה, בלי לצעוק בחזרה, בלי לדרדר את המצב. אז אפשר להכניס, כן, קרם גוף, אפשר להכניס כדור לחץ, אפשר להכניס, כן, הרוביקס קיוב, כן, אפשר להכניס אץ' סקץ', מי שזוכר מה זה, כן, אפשר להכניס דובי שאתה אוהב, אפשר להכניס חתול שאתה אוהב, אם זה חתול חי, אז עדיף לא להכניס אותו, כן, ולהשאיר אותו שם, כן, רק לשעת הצורך, ואפשר להכניס, כן, יומן לכתיבה, להוציא את הרגשות שלכם, אפשר להכניס כרטיסים, עם מילי תמיכה מאנשים שאתה מכיר, או כן, או מנטרות שעוזרים לך להתרכז, או קלפים כדי לשחק, כן, להיכנס לתוך העולם המשחק ולא לתוך העולם הקשה, להרגיש בטוח עם כן השמיכה הרכה, לשתות תה, עוד פעם, נרות עם ריח, כן? כל הדברים האלו אפשר לעשות, ואתם בטח גם יכולים, כן, להכניס עוד, אתה יכול להכניס כרטיסים לאיזושהי קונצרט שהייתם שם וזה מדהים, ואז זוכרים את זה, אתה נכנס לתוך אותו ראש, אתה יכול להכניס טישרט אהוב, אתה יכול להכניס, כן, כן, אפילו, כן, גיימבוי, או איך קוראים לזה, אקסבוקס, או משהו כזה, אפשר להכניס דברים שברגע הקשה יהיה לך משהו לעשות, משהו יסיט אותך, אם זה יעזור לכם להרגיש יותר טוב מדהים, אם זה פשוט יעזור לכם לא לדרדר את המצב גם בסדר גמור, ואחרי זה יהיה צורך להשתמש עם כלים אחרים, כן, לטפל במצב, במידה שזה לא עבר. אוקיי? אז בסופו של דבר, המסר שלי הערב היא מסר של תקווה ויציבות, באמת יש תקווה, יש את המפל מים הזה שנופל ונופל ונופל ונופל, ולפעמים זה בתוך בן משפחה שלנו המתמודד, ואנו עומדים הצידה, או לפעמים זה בתוכנו,
ובין כה וכה יש פה קשת, ואנו יכולים לנסות להחזיק אותו, גם אפילו יש קשת בתוך המים שם למטה, אנו יכולים לנסות להחזיק אותו למצוף הזה, ולא לדרדר את המצב, או אפילו לשנות את הרגשות טיפה, ואם עבר הזעם אז מצוין, ואם לא אז נצטרך להשתמש עם כלים אחרים כדי להתמודד.